ועכשיו שווה בדיקה, החורף אמנם עוד כאן, אבל במפעלים ובגלידריות כבר עובדים על טעמי הגלידה החדשים של הקיץ. הפעם מנחם הורוביץ יצא לבדוק וגילה שיש מי שמוכן לטעום אפילו גלידה בטעם אבוקדו. הנה. שלום לכם, האביב עוד מעט כבר כאן בחברות הגלידה נערכות הפעם ובגדול. מהם הטעמים החדשים שישווקו בקרוב? יצאנו לטעום בשבילכם, אישרו. מנחם, מה שלומך? אני רואה שאתה נהנה פה. שמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה בעל הבית? כן. כמה סוגים של גלידות אנחנו נזכה לאכול בקיץ הקרוב רק מהמפעל שלכם? לנו יש מעל 200 פריטים של גלידה, מתוכם 30 חדשים או מחודשים. אנחנו היום הולכים לתת הטאץ' המשפחתי גם למוצרים, אם זה בשם שלהם ואם זה בתוכן שלהם. התחרות כל כך גדולה שאנחנו מחפשים גימיקים, במקרה הזה גימיק חיובי, כדי שהצרכן יגיד, זה גלידה מהלימון של זה, אתה יודע. אני אגיד לך איך אני מסתכל על זה. את הסיפורים שלנו אנחנו יודעים אותם, ואנחנו היינו בטוחים שעם ישראל כולו מכיר את המפעל המשפחתי, את המסורת, את כל שלושת הדורות. אני דור שלישי בעצם, אבל התברר לנו שלא כולם יודעים את זה. שלום. שלום. טעים. אתם פה משווקים תותים, או יש פה מפעל לגלידות? נכון, לא טעית מנחם, זה מפעל של גלידות. למה כל כך הרבה תותים? כי עושים גלידות, גם פירות, לדוגמה זה תותים, ואל תגמול את כל התותים. טוב, סליחה. שלום מנחם. מי אתה? אני עודד, אני הבעלים של המפעל. מה הבעיה? לא, אני כבר לקח לי את זה חצי קילומטר, עוד לא ראיתי גלידה. גלידה. גלידה צריך להמשיך בשביל לראות את הגלידה. פה מתחילים את הגלידה. בדרך לפה עברנו עם תותים ועם מקלות למיניהם, ועם אנשים שעושים הכל ידנית. הכל ידני. אנחנו הכל אוהבים לעשות ידני, ואנחנו רוצים הכל, כל מוצר שמגיע שיעבור דרך הידיים שלנו. אנחנו לא רוצים לקנות לא תותים מעובדים ולא תמציות וניל מעובדות, וגם החלב שלנו מגיע מהחליבה בבוקר שאנחנו מכירים את הרפת ואת המוביל. פה יש חלב גולמי, מוסיפים לו שמנת, סוכר ועוד מוצרים, תלוי אם זה גלידה שוקולד. ופה נוריד שוקולד. כן, פה שוקולד, רק חסר לו עדיין השוקולד, יש לו קקאו וצריך להוסיף את השוקולד. אני עכשיו מייצר גלידת שוקולד. משובחת. רגע. יפיסטוק. וזו עוגת גבינה. איזה סוגים של גלידות אפשר למצוא? אנחנו מכינים גלידות לפי הטעם של הקהל, מה שאנשים אוהבים. אנחנו מחפשים טעמים שאנשים אוהבים, כמו עוגת גבינה, כמו מנטה, כמו שוקולד, כמו בננה, ועושים את זה הכי איכותי שאנחנו יכולים. עכשיו, מישהו נגיד רוצה טעם שאין לכם ואתם מייצרים עבור? אנחנו כן. מה היה הבקשה הכי מוזרה שקיבלתם כדי שתכינו לידי של אחת משפחות בלומדים? סורבי אבוקדו. אבוקדו סורבי הולך יחד. מה זה, גם מתוק? כן. מה הבקשה הכי מוזרה שקיבלת לעשות כאן גלידה? גלידה משום. ממה? משום. משום, עם הריח. כל העובדות פה בחרו כשבישלתי את השום ועשיתי ריבה ממנו. אבל בסוף זה יצא מהאדם. עכשיו אני מבין שאתם גם מתחברים אל רשתות אחרות שעושות דוגמה בשוקולד בכלל, בממרחי שוקולד. לקחנו את השוקולד השחר, המשפחתי והחביב על הציבור הישראלי, והכנסנו אותו לתוך הגלידה. תאמר לי, במחירים של הגלידות השנה לעומת שנים קודמות? המחירים של הגלידות עלו בשנים האחרונות. מדוע? בגלל שמביאים את הגלידות איטלקיות מחול עם שמות, ובשביל שמות כביכול כי צריך לשלם. צריך מקרה שבו אתה מפתח את המוצר, אתה משווק אותו ואתה אומר, איך אומרת לו, חבר'ה, אכלת אותה, לא הולך. קורה. ניסינו להגיד לצרכן, בוא תאכל גלידה בחורף, רשמנו על הגלידה גלידת חורף. כשהצרכן ראה בחורף שכתוב על
גלידה, גלידת חורף. לא קנה. הוא החליט להשאיר אותו במקרר כנראה. בעסק כזה משפחתי שהוא, הבנתי, פתוח בסך הכל שנה וחצי, הוא מוכר את עצמו? ברוך השם כן, ואנחנו מאוד מאמינים בו, ואנחנו רואים בזה ברכה. זה חלק מהזוגיות שלנו שאנחנו באים ונמצאים פה בגלידה, מעבר לדברים אחרים שאנחנו עושים, ואנחנו מאוד מאמינים במקום. אם אני נגיד לבקש ממך סורבה תפוז עם דרמבוי לדוגמה, זה דבר שראיתי נגיד באיטליה, אתה יכול תור דקה להכין לי למרות שלא ראיתי את זה פה? אז אני יכול להגיד לך שאנחנו, יש לנו סט מתכונים שאנחנו באים ומכינים ועושים הכל ומשלבים את הדברים, ואם אני אכנס ואני אראה שיש לי את הדרמבוי, אני תוך דקה מוציא לך את זה. אין בעיה. אבל שיקוע אחרי הדבר הזה. מקווה שאתה לא נוהג. חברים יקרים, בשנה האחרונה צרכני הגלידה בכלל גילו יותר ויותר את הגלידה המשפחתית. השוק הזה גלגל בשנתיים האחרונות 1.5 מיליארד. הערכה היא שהמספר הזה רק ילך ויגדל בשנה הקרובה.